מה קורה חברים? כאן מרק ואני בסרטון חדש, והיום אני פותח, אני יודע שהרבה זמן לא העליתי סרטון, אבל אני רוצה לחזור. היום אני פותח 10 מגה-בוקסים, תיבות מתות, לא יודע למה קוראים לזה, וגם היום יצא ג'וג'ו לחנות, אז יאללה בואו נפתח. ראשון 9 קוינס, לא יצא לי כלום נראה לי. זה רק את הספרי, לא משהו טוב. 9 מהבהב. יצא לי דג. אומייגאד, יצא לי דג. אין סיכוי שיהיה פה עוד משהו טוב, נכון? כן, ידעתי. מה הסיכוי? יצא לי דג. אוקיי, 9. לא יצא משהו טוב. יצא לי רק מטבעות. 9. למה לא יצא לי משהו? 9. מהבהב. סקין אל פרימו הפדימו, מה זה השם הזה? וזה כמה נשאר לי? לא ספרתי. 19. אומייגאד, 19. אשכרה יצא לי 19. 18. מהבהב ב-16. גאדג'ט למחצנית של צ'יטים. מהבהב. סקין לגרום. סקין טוב. אשכרה 19 מטבע אחת יצא לי. זה מטורף. נראה לי זה האחרונה שנשארה לי. יצא בה משהו? מהבהב. אנק, יצא לי טנק. זהו? יש לי עוד אחת, כמה הביאו? בואו נראה. משהו טוב. מהבהב ב2. שים. 3 דמויות כבר. זה מטורף. עוד טבע. 8, 7, 6. אם ב2 יש לי את המהבהב, תשימו סאב ולייק. בסה. זהו? עוד אחת. כמה יש פה? עכשיו אם יש ב2 אתם שמים לייק וסאב. מה זה? עכשיו לא יוצא לי פתאום ב2. ונגמר. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים כאלה, שימו סאב ולייק, ובואו נראה מה שיש לי במתנה יומית. 15. ויאללה ביי.